יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, סלם, סלם עלינו ועל כל העולם. מבחינה תנועתית זו תחושה ממש טובה, כי זו תחושה שבאמת הצלחנו לשנות את המציאות בשביל הילדים האלו, בשביל מה שקורה סביבם. כתנועה עשינו מעשה שלא רק שהוא באמת קיים, ולהיות חלק מזה, אפילו חלק קטן מאוד, זה וואו, זו הרגשה ממש טובה. זאת הייתה המטרה שלנו, שהם ייפתחו ויהיו שמחים ולא יהיו עצורים ונפולי פנים כמו שהם היו כשהם הגיעו הנה. אחרים לגמרי. כן. צוחקים אותי כאילו. יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, סלם, סלם עלינו ועל כל העולם. סלם, סלם, לא, לא, נשקתי אותו ככה בכזה חופשיות כמו שכאן, וגם אני וגם חניכות שבאו איתי, קרה להם אותו דבר, פתאום התאהבו באסרון ובילדים, ואתה פתאום חוזר הביתה ואתה מתגעגע אליהם. נוצר מצב שגם אנחנו וגם הם בעצם באנו, התחברנו אחד לשני. בישלה לדודו, בישלה לסער, בישלה לאבו, ולמי לא נשאר? לטוני, אז מה יצא? יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו, יבוא שלום עלינו ועל כולם. יבוא שלום